שבת השבוע. שבת הזאת אנחנו נקרא פרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. ויפגע במקום וירים שם כיבה השמש. ויקח מאבני המקום ועשה מרעשותיו וישקע במקום ההוא. והיה חלום. והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. והנה מלכי אלוהים עונים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו ויאמר אני אדוני לא אברהם אביך. ולא יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, חי את עינינו בזריך. והיה זרעך כעפר הארץ ופרצת ימה וקדמה וצפון ונגבה, ונבחו בך כל משפחות האדמה בזריך. והנה אנוכי עמך, שמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך אל האדמה הזאת, כאילו אעזובך עד אשר עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקץ יעקב משנתו ויאמר, אחרי יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים, בזה שער השמיים. אני אסתפק בפסוקים הללו. בואו ננסה רק רגע להתבונן רבותיי. קודם כל לדעת מה מעלתו של צדיק. כשאנחנו מדברים על צדיק, אדם שכובש את כל רצונותיו למען רצון בוראו, אוטומטית, הקדוש ברוך הוא מבטל את כל רצונותיו כביכול למען אותו האיש. בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצונו מפני רצונך. בשביל זה תראו שבזוהר הקדוש מובא שרבי שמעון בר יוחאי אומר שהצדיק יכול לגזור גזרות והקדוש ברוך הוא מקיים, ברור עולם גוזר גזרות והצדיק מבטל. כביכול אומר הזוהר וגם חז"ל אומרים את זה, בגמרא כתוב בפסוק אלוהים מושל באדם וצדיק מושל יראת אלוהים. עוד הפעם, אלוהים מושל באדם. וצדיק מושל יראת אלוהים. אומרים חז"ל, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו. מפחיד להגיד את זה. מה מפחיד? אלוהים מושל באדם. מי מושל באדם? אלוקים. וכביכול מי מושל באלוקים? וצדיק מושל יראת אלוקים. שהוא גוזר גזרה והקדוש ברוך הוא חייב לקיים. הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה חס ושלום רעה והוא מבטל. הבנו כוח? זה צדיק. יעקב אבינו צדיקו של עולם, האבות הקדושים, מרכבה לשכינה, כל מציאותם היא רצון השם, אין להם כלום מצד עצמם, לא מעניין אותם מעצמם, מוכנים למסור נפש, מוכנים לתת את כל מה שיש להם למען רצון יוצרם. זה הצדיקים. ויצא יעקב באר שבע, אומר רש"י, ויצא יעקב מלמד שיציאה את צדיק מן המקום עושה רושם. שכל זמן שצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. ההוד והאדר והזיו, הנוי והיופי של העיר, זה לא הכיכרות עם האנדרטות, זה לא מפלי המים שיש באור יהודה בכניסה, זה לא המדשאות הענקיות שיש אני יודע בהרצליה, לא. הוא הודה, הוא זיווה והוא הדרה. יש הדר ועוד לעיר, היופי של העיר זה הצדיק. כל יופייה של הבריאה מתבטאת בצדיקים. הם היופי והנוי של הבריאה. שאלו אותי מה יופי, מה יופי כל כך. זאת אומרת רבותיי במילים אחרות, כל יופי ונוי שאתה רואה וכל הצלחה שאתה רואה, תדע לך זה בזכות הצדיק. כל הצלחה שאתה רואה בחיים שלך. כל מה שיש בעולם הזה, שפע לאנשים, ברכה, הצלחה, אפילו לרשעים, זה בזכות הצדיקים. מה? אז איך לצדיק כן ולא יש? אוקיי, בואו נדבר בדברי חכמנו. קדימה. מה אומר חז"ל? בפרקי אבות. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו בקו חרובים אחד בערב שבת לערב שבת. בואו נזכיר, מזכור מי זה חנינה בני? רבי חנינה בן דוסה. מה הוא היה? עני שבעניים. עני מרוד. מה? כל העולם, רבותיי, רחוב, שכונה, מדינה, כל העולם, רוסיה וסוריה, ויפן וסין, והודו הגדולות, סין והודו, כל אחד מיליארד וחצי בני אדם כמעט. כל אלה, כל הגודל, כל הגלה, כל מה שאתה רואה בעולם, ניזון בשביל חנינה בני. נו, אז הוא צריך להיות אפשר גדול. וחנינה בני די לו בקו חרובים אחת, ערב שבת לערב שבת. מה הוא אוכל? מיום שישי אחד עד משנהו, הוא אוכל חרובים. מה?
אני לא מצליח להבין. הצדיקים הגדולים לא חיפשו לעצמם שום דבר מהעולם הזה. הם יכולים להביא שפע לעולם, והוא לא בתמונה. מיכאל בן דוס היה אני מרום. שתבינו, זה לא בדיחה. אומר הבעל שם טוב, בשביל חנינא בני יש בשמיים שביל שיורד דרכו השפע, זה השביל הזה, זה שביל של רבי חנינא בן דוסא. כל העולם ניזון בשבילו. אבל אם אתה רואה בעולם נוי, הוד, הדר, זה בזכות אותם אנשים שמקיימים את רצון הבורא, אם זה בלימוד התורה, אם זה בקיום המצוות, אם זה בעשיית חסד, כל האנשים הללו הם הכוח והנוי והעוד וההדר והעוצמה, בכל עניין שאתה רואה. אם תראה הצלחות במלחמה, תדע לך שזה כוח התפילה וכוח לימוד התורה. זה דברים שאנשים צריכים להבין. רבותיי, אין היגיון בעם הזה. מי שינסה לחשוב שיש היגיון בעם הזה הוא מטורף. אין שום היגיון בשום דבר שאנחנו חיים פה כל שנייה. אין שום היגיון, רבותיי, הקדוש ברוך הוא שתבח שמו ותהיה לעד. אמרתי לכם, אומר היעבץ. חי ראשי, אומר אני נשבע. ביעקב עמדין. חי ראשי, אומר אני נשבע. שכל ניסי יציאת מצרים וקריאת ים סוף קטנים הם. ליד הנס הגדול הזה, של העם הזה, שעומד בפני 70 זאבים שרוצים לצרוף אותו חי. שנייה, שנייה. והקדוש ברוך הוא תופס להם את השיניים, תופס את המטעות של הכפיר הזה, של הרי הזה, אומר לו, ארצה ימח שמך, אתה לא זז. אתם הבנתם את זה? מי שלא הבין את זה, שיעיין קצת בהיסטוריה ויראה כמה אומות נמחקו מעל המפה. איפה יוון הגדולה של פעם? איפה רומא? אתם יודעים איזה מעצמות נעלמו מהאזור, לא נשאר מהם כלום? ועם ישראל, הקטן והנודניק, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. וכאן יכול להיות פה איזה טעות, כמו שאמר טורנוסרופוס הרשע לרבי עקיבא. כמה גדולה היא הכבשה שעומדת בין 70 זאבים? תסתכל עליו רבי עקיבא, אמר לו, משהו אצלך זה אז בקופסה. גדולה היא הכבשה? מה הכבשה עושה ל-70 זאבים? מה היית עושה להם? תגיד, אתה רציני? אמר לו, לא כמה גדולה היא הכבשה, התבלבלת. כמה גדול הוא הרועה שמסוגל להחזיק כבשה בין 70 זאבים. פנו וצ'ה, קוראים לזה בערקית. אתה יודע מה זה? תפו על הפרצוף שלך. יש לך מוח של זבוב. איפה המוח שלך עובד? איך אתה מדבר שטויות? גדולה היא הכבשה, מה היא עושה? מה הכוחה של כבשה מול 70? מול זאב אחד היא לא יכולה. חצי זאב, זאב חצי מת קורע אותה. 70 זאבים, היא באמצע וכולם עם הפה פתוח, לא חסר רק ביז. והקדוש ברוך הוא אומר, ארצה ימח שמך, מי שיתקרב אני מוריד לו את הראש. אף אחד לא זז. אז מי הוא הגדול? אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. אם יש כוח בעולם זה תורה. בעולם זה מצוות. סיפורים של אנשים, רבותיי, היום, סיפורי אמונה של אנשים שהיו במסיבה, אנשים שהיו רחוקים מהקטע, היום שמעתי, אנשים שהיו רחוקים, שמעתם על חצרוני? חצרוני הניח תפילין היום. זה הדבר האחרון שהייתי מאמין בחיים שלי. חצרוני מתחיל להיות ימני, מתחיל להניח תפילין, ובשבוע הבא הוא הולך עזן נראה לי. אתם מבינים? חצרוני. בסדר? אתם מבינים? אין התייאשות מיהודי. תראו גם איזה, מישהו אמר, כנראה שדפקו לו כיסא בראש, זה סידר לו את הראש. יכול להיות. הזיז לו שם את הרעיתים ויחזיר אותו לאיזון. אבל, תראו מה שזה. אנשים ראו את הקדוש ברוך הוא במו עיניהם, אין ינק. הורים שהלכו להביא את הילדים שלהם מהתופת, מספרים שלא יכול להיות אחרת. השם, הוא הרגשתי כוחות שהשם נסח בי ושמר עלינו. סיפורים מזו, רבותיי, אני כבר, מרוב סיפורים כבר אני קיבלתי סחרחורת. כל כך הרבה סיפורים על שמירת שבת. יש קיבוץ אחד, יש אחד הקיבוצים שם, בעוטף עזה, שהמחבלים גם אליהם הגיעו. רבותיי, לא יודע כמה זמן, שבועיים, חודש לפני, רב העיר שם, רב האזור, ביקש מהם לעשות עירוב בעיר, אם הם מסכימים, בקיבוץ. לא התנגדו, אמרו לו בשמחה, למה לא? אבל פי שהם לא בקשר לדעת, אתה עושה מה אכפת לנו. אכפת להם שיהיה חוטים. יש כאלה, לא! אל תעשה לי חוטים, אל תעשה לי פה דעת. יש כאלה, השם יעזור להם. אבל הם לא.
אחרי זה הוא בא אליהם עוד דרישה, תשמעו, החוטים לא מספיקים, יש הלכה, מי שלמד קצת מסכת עירובין יודע, שאם יש פתח שהוא יותר גדול מ-10 אמות, זה כבר נידון כפרצה, ואז כל העירוב פסול. אני רוצה שבשבת השערים יהיו סגורים, ורק דלת תיפתח. מסכימים? מסכימים? עדיין, החמלים הגיעו למקום הזה, והשער היה סגור, הוא לא יכול להיכנס עם רכב. נכנסו רק מהדלת 5 מחבלים. הם הרגו 20 תאילנדים, ואחרי זה כיתת הכוננות חיסלה את כל 5. עירוב! הציל את, אותו קיבוץ שהסכים לשמור שבת. מי שאמר? מי שומר ישראל? שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. הצדיק הוא הודה, הוא זיווה והוא הדרה. באותה אותו אדם ששומר מצווה לא ידע דבר רע, הוא לא מציל רק את עצמו. הרב שמר על המצווה לעשות עירוב, הוא שמר על כל הקיבוץ כולו. חנין הבני מוריד שפע, הוא לא מוריד לעצמו, הוא מוריד לכולם. כשיורד שפע הוא יורד לכולם. והכי מצחיק בעולם זה שאותו אחד שמוריד את השפע, מבקש מאותו אחד שהשפע לא מגיע לו בכלל, שייתן לו, אז הוא אומר לו, לך תעבוד, יא פרזית. זה הכי מצחיק בעולם. הוא בכלל לא מבין שכל מה שמגיע אצלו, זה דרך אותו אדם. דרך השבת שהוא שומר, ודרך המצוות שהוא מקיים, ודרך הלימוד תורה שהוא מביא לעולם. זה השפע של העולם. זה דברים שצריכים לחרות אותם בתוך הדם שלנו, בתוך העצמות שלנו, ולדעת רבותיי. כוחו של עם ישראל בפיו. בלימוד התורה ובתפילות, כוחו של עם ישראל גם באחדות שלו, כמובן, ובחסד שלו. ברוך השם אנחנו רואים את זה היום, בן פורת יוסף שילך ויגבר בעזרת השם, ואתה רואה את עם ישראל במיטבו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. העוד והאדר שלך? הרי האדם זה עולם קטן. מה העוד והאדר שלך? זה העוד והאדר לבשת. תדע לך, זה התפילין שלך, זה הציצית שלך. זה השמירת שבת שלך, וזה הלימוד תורה שלך. זה העוד והאדר שלך. הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. מה שילווה אותך לעולם הבא, זה לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, לא מכוניות ולא בתים, לא חשבונות בנק מפוצצים. זה יישאר כאן איזה. הדבר היחידי שילווה אותך לעולם הבא, השומר התנא באבות. אין מלווינו לאדם בשעת הדין לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, כי אם תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד שנאמר, והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יאספך. תדע לך, הדבר היחידי בעולם, שיוכל ללוות אותך. שיוכל ללוות אותך. כי לוויד חנם לראשך, זה ליווי, תורה תלווה אותך ותשמור עליך, זוהר הקדוש, אומר הזוהר בשעה שהאדם נפטר לבית עולמות, תקשיבו טוב, יש לו מאות ואלפים של דרכים, שכולם מובילים לכל מיני מלאכי חבלה שאף אחד לא רוצה לפגוש, גם לפגוש, לא בלי להתעסק איתם, רק לפגוש אותם אף אחד לא רוצה, ורק דרך אחת מובילה בשביל לבורא יתברך, אשר מי שילך באותו השביל, ואוי דול מי שיתבלבל. איך אני יודע? מה יש לי GPS? איך מה, אני אקח ווייז? אומר הזוהר הקדוש, על זה נאמר כי נר מצווה ותורה אור. מי שיש לו תורה ומצוות, התורה כמו עמוד אש הולכת לפניו ומראה לו את הדרך עד לבורא יתברך שלא ייכשל בדרכים אחרות. שמעתם? אז כדאי ללמוד תורה, אני חושב. וכדאי להעריך לומדי תורה. כדאי לדעת מה זה גדולי תורה. כדאי לדעת מה זה המעלה של לומדי התורה. ומה זה גדולי דור? שהוא הודה, הוא זיווה והוא הדרה. ההגנה שלהם היא הגנה אינסופית. השבוע הייתי בחתונה, הייתי המום. חתונה של הרב, של הרב גרוסמן מגדל העמק, השם ישמור אותו, אז בן אחיו, הוא בשכונה שלי, הרב נחמן גרוסמן, השם ישמור אותו, והייתי שם בחתונה, חתונה גדולה של חסידים, שמחה גדולה. אז אבא שלו, של הרב מהשכונה שלנו, שהוא אח של הרב גרוסמן מגדל העמק, סיפר. הוא אמר לי, הנאצים הרי היו בדרך לארץ ישראל. אתם יודעים את זה. מה שמה ביאבד זכרה. גולדה מאיר ומשה שרת. שניהם ניגשו לאדמור מי, שכחתי איזה אדמור הוא אמר לי. לאדמור, אחד הגדולי האדמורים, ושאלו אותו. לברוח או לא לברוח? מה? מה אתם כאילו השתגעתם? זו כפירה חילונית. אתה שואל רב בעניינים ביטחוניים? נאצים בדרך, תברח.
תראו מה זה היו אנשים של פעם, אפילו שהם היו חילונים, הם ידעו, רב, הוא רואה מה נעשה למעלה. אתם יודעים מה אמר להם? הם לא יגיעו לפה, שבו בשקט. אין לאן לברוח ולא צריך לברוח. אתם יודעים שהנס, אתם יודעים מה היה הנס? הנס שלך היה, אתם יודעים? איזה נס היה? למה הם לא הגיעו לפה? רבותיי, נאצים, ממה שמה, מכונת מלחמה משומנת, חיות. אתם יודעים מה קרה? תקשיבו טוב. בפוקס! פוקס, פוקס, ממש פוקס. הם באו בדרך, וכשהם היו בדרך לכאן, לא זוכר איפה זה היה, הם עברו בדרך סוריה או בדרך מצרים, לא זוכר אחד משניים, והם רצו לשתות, הם היו צמאים, לא היה להם כבר מים. היה שם צינורות של מים, שהם רצו לשתות מהם. אז הם נקבו את הצינורות ושתו. נו, מה הבעיה? יש להם מים, הם מגיעים עד לפה. אתם יודעים מה קרה? בדיוק באותם ימים, שבוע לפני, המצרים או הסורים, מי שזה היה שם, רצו לבדוק את הצינורות האלה, אם הם טובים, החליפו אותם, והיו זורים בפנים מים מלוכים של ים. הם שתו את המים המלוכים, לא שרדו, כולם מתו. הם לא הצליחו להגיע לארץ ישראל. בפוקס, בדיוק שמו מים של ים. כל החיים זרם בזה מים מתוקים, עכשיו מים של ים. כולם מתו, הלכו לעזאזל, ברוך השם. בקרוב אצל כל שונאי ישראל. תגידו לי אתם רבותיי, נחמן שי. עוד. אתם יודעים זה נחמן שי, כן? היום אתם שומעים את השם הזה מלמעלה, אנחנו שהיינו במלחמת המפרץ, אז אנחנו יודעים שנחמן שי זה המרגיע הלאומי. זה היה, תמיד היה נחש צפר כשהייתה הזעקה, סדאם חוסיין התעצבן על העיראקים ברמת גן ושלח טילים. פה אנחנו היינו יושבים בחדרים אטומים ושמים סלוטייפ, ואת נשאל איזה שטויות. אתם יודעים כמה היה עולה הסלוטייפ? אתה זוכר? 50 שקל, 100 שקל הגיע סלוטייפ. אנשים בחברת סלוטייפ חגגו, עשו מי שברך כל שבת לסדאם חוסיין שיאריך ימים על ממלכתו. אתם לא מבינים על מה אני מדבר איתכם. זה היה... זה היה כבר שושו, תמכור לי, תביא לי, יש לך סלוטייפ, תחביא לי. 100 שקל, בואי נהיום אני מוכר 100 שקל סלוטייפ, אני תוך שבוע קונה בית בסביון. אתם יודעים מה זה? אנשים שמו סמרטוטים עם קונומיקה, נחנקו מהקונומיקה בחדר, לא מהגזים שלהם, מהגזים של עצמם נחנקו. מטורף מה שהיה פה. אז נחמן שי זה היה מגיע למרגיע הלאומי. היה נחש צפר ואחר כך היה, איך זה קראו לזה השני? אחרי סטלפה ואחרי זה היה את ההרגעה, שלזה קראו שערב כבד, נעשה, בסדר, נרגע. ואז הוא היה מדבר ומסביר ומרגיע. זה קראו לו נחמן שי. והיא אחרי המלחמה. נחמן שי לא דתי, שלא יודעת בלמילו. הגיע לתת הרצאה בנחלים, לידנו, ליד פתח תקווה. עם רב הגיע לשמוע אותו. מלא אנשים. מאות. הוא בא עם כיפה. הוא אמר להם, אתם יודעים למה הכיפה? אמר להם, אם האנשים במדינה פה היו יודעים את הניסים שנעשו במלחמה, כולם היו עכשיו עם כיפה והיו צדיקים. נחמן, מה אני יודע, נחמן מאומן? מה אני יודע איתכם? אמר ככה, תקשיבו טוב. יש מצבור של גז בחיפה. מצבור ענק. אם בזה פוגעים, בר מינה נמטיל, זה שווה כמעט לאטום, זה מעיף את כל חיפה. אמר, והם ידעו, אני מכוונים, ופגעו שם טיל. אבל מה קרה? עוד פעם, שבוע לפני כן היה בעיות, והעבירו את כל הגז למקום אחר, על מנת לתקן את האזור. פוקס, בוא נעלנו מדינה עם מלא פוקסים, ברוך השם. צריך לקנות מדינת הזאת, לא ישראל, פוקס ישראל. זה פשוט מדורב. יש כאן בעל הבית שמשגיח בזכות המצוות, בזכות התורה, בזכות השבת, בזכות התפילין, בזכות הארת משפחה, בזכות מעשה החסד, בזכות האחדות. זה צדיק, צדיק מחזיק את העולם. ועל זה נאמר, בצדיק יסוד עולם. יסוד זה עליו עומד הבניין. מה, על מה עומד העולם? על הצדיקים שמחזיקים את העולם. אז כל אחד צריך לדעת את המעלה, ולהבין מה זה מעלה של מצווה אחת. התנא באבות אומר, עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע עצמו, בכל העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת, בר מינן, אוי לו שהכריע עצמו, בכל העולם כולו לכף חובה. תבינו מה זה מעשה של מצווה אחת, מה זה מילה אחת של תורה. מילה אחת של תורה. מהי?
מה זה התאמצות אחת קטנה לכבוד הבורא? היום מישהו סיפר לי שהרב חוטה סיפר אתמול מעשה, הוא אומר, האבא של הילדה סיפר לי. ילדה אחת שהייתה במסיבה ברעים, הייתה לה חברה, חברה של החרדית, והיא התחברה עם מישהי, עם אותה אחת שהייתה במסיבה ברעים, התחברה איתה, והיא הייתה רחוקה לגמרי מדת. אמרה לה, תשמעי, אנחנו חברות, אל תברי את ילדת, אל תבלבלי את המוח. היא ניסתה כל פעם לחזק אותה בדברים, היא צניחה מעט, אבל היא אמרה לה, על צניעות, אל תברי איתי בחיים. אני הולכת ככה, עם גופיות, עם זה, את שגיע אותי. אמרה לה, יודעת מה? אני אעשה איתך עסק. אני לא אדבר איתך, אבל תגידי, את יכולה להעריך בשתי מילימטר את החולצה שלך? אמרה לה, שתי מילימטר, ואת עוזבת אותי? אמרה לה, כן. שתי מילימטר. קיבלתי. רבותה יוסיפה, והיא שמרה על זה בקנאות רבה, שתי מילימטר יותר, מה זה, זה בדיחה. היא הייתה במסיבה ברעים, הילדה הזאת, והיא נרצחה שם. ביום ה-30 היא באה לאמא שלה בחלום, לבושה ככלה, אומרת לה, אמא טוב לי, אמא את לא מבינה מה זה עשה בשמיים, העניין הזה של השני מילימטר הזה, תראה אני נראית. בשמיים יחשיבו את זה ביותר שבדור כזה קשה הצלחתי להתגבר על עצמי בשתי מילימטר. היא עדיין לא צנועה, אבל התאמצה לפני כבוד השם. אני רוצה שאנחנו נבין רבותיי, בשמיים נמדדים לפי מאמץ. כמה אתה מוכן להשקיע? כמה אתה מוכן להתאמץ? אנחנו מפחדים ממאמצים ואנחנו לא מבינים שהמאמץ זה הדולר בשמיים. אל תפחד ממאמץ בן אדם. גברת, אל תפחדי ממאמץ. מה אני אהיה צנועה? מה אני רואה כמו סבתא? אומר לך את נראית היום, כמו סבא. כי הוא לא הבנתי, מה כל כך יפה בלהיראות בצורה כזאת שהיא בוטה כל כך ולא צנועה. למה? למה העולם פעם כולם היו מכוערים? מי קבע שחוסר צניעות זה יופי? היום יופי זה לפי מה שמחליטים. לפי מה שמחליטים. החליטו שקרחת זה יפה? קרחת זה יפה. כשאני הייתי ילד משלם קרחת, כולם צוחקים עליו. קרחת, הם צוחקים עליו. היו קרחת בצלחת, צוחקים עליו, דילו כפות על הבוח שלו. היו צוחקים על מישים קרחת. היום כולם קרחת. לפני זה היה מצב של קוקו. כולם עם קוקו, כולם שיער ארוך, כולם עם בלוריות. אני לא מבין. לפי מה זה נמדד? מי קבע מה זה יופי? מי קבע מה זה יופי? אתם יודעים מי קובע? איזה חמור שיושב בצרפת מחליט לך מה אתה תלבש מחר, כי הוא קבע שם איזה אופנה. אז אם האופנה תגיד ככה אז ככה, ואת האופנה תגיד ככה אז ככה. מה זה אופנה? מי מכתיב לי איך להתלבש? מי מכתיב לי איך להסתפר? יום אחד ראיתי מישהו, אמרתי לו תגיד לי מה זה התספורות האלה? של הבחורים היום, תגיד לי מה זה? מה זה? מה זה המאפרה הזאת? אומרים לי מאפרה. אמרתי, מה זה מאפרה? אתה מאפרה? מה, אתה רוצה שאני אפר לך על הגולגולת? כאילו, לא הבנתי. מה זה? מה זה כל הקוצים שהיו עושים פעם? מה זה? מאיפה זה בא? פתאום קוצים, פתאום דרדרים, פתאום דשא, פתאום חצי ראש קרחת, חצי ראש שערות, פתאום 3/4 ראש, פתאום אחד עושה חפשים בתוך הראש שביל הכינים. מעבר חצייה. אני מה מצליח להבין, כאילו, מה הופך את זה ליפה? תגידו לי אתם. כולם עושים, זה לא שזה יפה, הוא מעליד לך מה לעשות, ואתה חמור מושך את דיו, ואתה אחריו. לסוסתי ברכבי פרעות, דיבתי חייתי כמו סוס דיו, ואני אחריך. למה אתה תחליט לי מה אני אלבש? לי בחיים אף אחד לא יגיד מה לדרוש. נולדתי פינגווין, וישאר פינגווין, שחור לבן. אני בדרך כלל עם הזקן הולך, פזור. שוחרר ידידי. אני לא עומד בבוקר מול המראה 4 שעות להרים בלורית ולשים וקס. תגיד לי מה, אני רכב שם וקס? מה אתה בלבל את המוח? אני קם בבוקר מתלבש, יוצא מהבית בזמן שאתה משועבד למראה. תגיד לי, על מה אתה מקשקש? מה, אני בחורה? לא הבנתי. וגם בחורה היום. איך היא חיה? היא משועבדת לתכתיבים של חוץ לארץ. החליטו שתלבשי מיני, תלך מיני, גופיה, גופיה. היא לא לובשת מה שהיא מבינה, מה שהחליטו בשבילה. אתה הפכת להיות עבד. אז מישהו מספר לי מה זה נקרא יופי? וזה לא קוראים יופי. היופי זה היופי הפנימי של האדם. רבותיי, פעם החליטו שמכנסיים עם פדלפון זה הכי יפה.
מי שזוכר את התקופה, אנשים הולכים עם פעמונים ברגליים, לא היית רואה את הנעל בכלל בשום פנים ואופן, כי זה היה צר למעלה ותרד למטה, זה פעמון. ככה גברים היו מסתובבים. אחר כך נהיה מכנסה ברמודה, אחר כך נעשה עם בורגיזם הנעליים, אחר כך נהיה נעליים, שאתה רואה את הרגל, לא יודע מה זה הגועל נפש הזה, אתה רואה את הרגל כאילו אין לו גרב, אז הגרב היא קטנה, לא רואים, אתה רואה חתן בחתונה, המכנסה עם גלי מעלה, וכאילו שם רגל בתוך נעל מאור, בלי גרב. מה זה הרגל הזאת? רגליהם רגל ישרה, וכף רגליהם ככף רגל עגל. תגיד לי מה, אתה עגל? תגידו לי שזה יפה, אני יכול להקים מזה. זה פשוט חתיכת גועל נפש. אני, לא יודע, זה משגע לי את המוח. מה קורה לך, זה הכי יפה? מי החליט? אתה? גם אתה לא מאמין לעצמך, זה בגלל שכולם עושים, אתה עושה אחריה. כשאני הייתי ילד, מי שבא לך בבית ספר מכנסיים עם חור במכנס, בג'ינס, היו צוחקים עליו, תגיד, מה אתה עני? היום, מי שאין לו חור בג'ינס, אומרים לו, מה אתה עני? ככה זה היו חורים. בית משוגע אחד גדול. ללבוש חור, זה נהיה יופי. לא הבנתי. שמישהו ילמד אותי את ההלכות האלה, אני כנראה לא מתאים שחנוך, לא הגעתי לסימן הזה. לא מצליח להבין. למה אני אמור להיות חמור של אחרים? למה? לא הבנתי. למה אני אמור לרקוד לפי חלילם של מישהו אחר שהוא יחלל והוא יגיד לי מה, אני, ההנחה של ההודי שאני מתחיל לזוז לפי החליל שלו? בחיים לא. אז מה כן? אין לנו דעת עצמית. אנחנו עוקבים ורוכבים על שטויות של העולם. הכל עולם, עולם, עולם. עולם, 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 עולם. ושוכחים את מלך העולם שהוא אמר לך מה לעשות. הוא אמר לך איך לחיות. הוא נתן לך דרך בטוחה וברורה. לא להתחשב, ובגויים לא התחשב. אין עם לבדד ישכונו וגויים לא התחשב. מה מעניין אותי איך מתלבש הגוי הזה? מה מעניין אותי איך זה? אז מה שאלתי מישהו, תגיד לי, מה זה התספורת הזאת? אתם יודעים מה אמר לי? מה קרה לך, כבוד הרב? יש שחקן כדורגל אחד שקוראים לו מסי. סמך ממי. מסי. מה זה מסי? אמר לי, אחד השחקנים. איכשהו מסתפר, כולם אחריו. יש אחד קראו לו רונלדי, רונלדיניו, אני יודע איך קוראים, רונלדו, רונדיניו, לא יודע מה. אז אני יודע שאמרו לי שאחד מכל השחקנים האלה הוא תומך טרור והוא משלם כסף, ערימות כספים לחמאס ולכל הטרור ולחיזבאללה. ואנשים אוהדים אותו. תגיד לי, איך ייתכן שאתה תאהוד אחד כזה ותעשה תשחקות כמו, אני לא מצליח להבין. לא, ממש לא מצליח להבין, רבותיי, איך המוח שלנו עובד. לא מצליח להבין. אני בזמנו דיברתי בשיעורים שלי, אמרתי לכם, אני סיפרתי בשיעורים שלי, על, בטח אתם הצעירים כבר לא זוכרים, אבל היה פעם אחד שקראו לו, הוא היה זמר, בארצות הברית, והוא היה קושי קטן כזה, וקראו לו מייקל ג'קסון. אתם יודעים מה זה ג'קסון? ג'קסון זה המסור הזה שחותך. הוא ככה היה חותך את הצעירים את הראש, ככה עם הג'קסון שלו. מלבל להם את המוח. הוא היה נער גומי כזה, מתקפל. יכול לקפל אותו, עושים אותו בסקית של, של, של קניות, וקחת אותו איתך. וזה האיש, וואו, שיגיע את הנוער. מייקל, מייקל. הוא כל הופעה שלו ים של כסף, הוא היה צורח כמו איזה תרנגול עוד. והצעירים היו מתים עליו. ממש עשו אותו אלים. ואני אמרתי להם בשיעורים שמייקל ג'קסון הוא שונא ישראל. הייתה כתבה שלמה שהוא היה עשיר גדול מאוד, כשהוא מת הוא הוריש את כל הכסף שלו לחתול. למה? לא הלך, זה החזיר אצל משהו בן בנו, גם הוא היה חתול בעצמו, אז הוא נתן את זה לחתול. הוריש את כל כספו, מיליארדים לחתול. מעניין מה החתול הזה אוכל כל יום. אתם יודעים מה הוא אמר? שאלו אותו, מה תעשה עם כל הכסף? ואמר, חבל שיש לי קצת. אם היה לי קצת יותר, הייתי עושה עוד פעם שואה לעם היהודי. למה את זה לא מספרים לבני הנוער, שאלתי? כולם היו עמומים שבשבוע שאמרתי. מה אתם עמומים? ממה אתם נבנים? מה חשבת? בגלל שהוא שר יפה ואתה אוהב את השירה המטומטמת שלו, אז בגלל זה הוא אוהב אותך? מה, בגלל שאתה אוהד את השחקן הזה, אתה חושב שהוא גם אוהב אותך? אחד עכשיו יהיה אוהד לסינואר. הוא אוהד אותו. הוא ילך לשם, שמה, אני אגיד, אני אוהד שלך? בוא, אני אתחן אותך. כאילו מה? איפה המוח? מה חשבת לעצמך? אז אמרתי שמייקל ג'קסון זה אדם שצריך לזנוע אותו. אמרתי להם שהוא
נראה נורא והיום, שיש לו באף חורים גדולים כל כך שאפשר לראות את המוח שלו דרך האף. ואפשר להכניס סוגרים של אבוקדו חלק בחור של האף, ככה אמרתי בשיעור. אמרתי שהפרצוף שלו מקומט והוא עשה 700 ניתוחים לעשות פחות יצא, וזה גם לא עזר לו, נשאר מכוער. הייתה תוכנית בטלוויזיה. איך קראו לה, שכחתי. והראו את הסרטון שלי, מה שאני אומר. ישבה שם אישה אחת מהשמאל ואמרה, איך הוא מעז לדבר על מייקל? גדול הדור, גדול החור. איך הוא מעז? האיש הזה צריך לשבת מאחורי סורג ובריח. מה? הם מדברים על משה רבנו, חרצופים, ארץ נהדרת, על הרב עובדיה, על כל גדולי ישראל, על משה רבנו, על מרדכי היהודי, על מי שאתם רוצים. הם לא צריכים לשבת מאחורי סורג ובריח. אני דיברתי על גוי שונא ישראל שרוצה להרוג אותנו כמו הנאצים, ואני הוא זה שצריך לשבת מאחורי סורג ובריח. הבנתי. אתם מבינים איך העולם עובד? מאדירים את הרשעים ומזלזלים בצדיקים. צוחקים על גדולי תורה, גדולי דור, ומאדירים את הרשעים, את האלה ש... זה פשוט לא יומן כי סופר. זה נקרא עיוות הדין. זה נקרא ראייה עקומה. ראייה עקומה. רשעים בחושך ידם, הוא חי בחושך. הם לא רואים, אין להם אור בעיניים, הם לא יודעים לראות את הדרך הנכונה. אתם זוכרים את השחקנית רבקה מיכאלי? שהיינו ילדים, הייתה רבקה מיכאלי? אחותי ביום שישי, שלי אחות לא כל כך דתייה. דיברה איתי ביום שישי, אמרת לי, אתה זוכר את רבקה מיכאלי? אמרתי לנו, מה אני עשית? מה לי בלה? אמרה לי, הייתה בטלוויזיה, והיא אמרה שהיא בארגון בצלם. וששאלו אותה, אתה עדיין בצלם? אמרה, ודאי. אסור שיהיה פה שפיכות דמים. אסור. אחותי אומרת לי, שלחתי לה בוואטסאפ, אם את כל כך אוהבת אותם, שתיכנסי לעזה וחבל שלא חטפו אותך גם. כאילו, כלום לא זז, אתם מבינים? אותם שטויות, אותם מבלים, לא יעזור נרצחים, לא יעזור כלום. אם תכתוש את האוויל במחתה שלו, תסור יבלטו ממנו. אם אדם יש לו מוח של תורה, הראייה שלו היא ברורה. אין לו נגיעות, אין לו שטויות, אין לו אבלים. הוא יודע את הדרך הנכונה, הוא יודע את הקו, הוא יודע את המציאות, הוא יודע את האמת. הוא חי אמת, הוא רואה את האבות הקדושים, הוא רואה איך הם התנהלו בחיים שלהם, איך דוד המלך לחם, איך לחם משה רבנו במלחמותיו, מה מול מה, למה יש ערך ולמה אין ערך, את מה אני מאדיר ואת מה אני משפיל, כשנלחמים, איך נלחמים? כשיוצאים למלחמה, כל אויב הוא בגדר מת, נקודה. אז העולם שלנו נראה אחרת. אז אנחנו היינו מבינים איך להילחם, איך לשרוד. לא היינו צריכים להגיע למצב הזה שהיה פה עכשיו. היו מזמן כבר עושים את העבודה הזאת, בלי צורך שיהרגו אותנו ואז לצאת נגדם. היה מזמן היה צריך לעשות את הניקוי הזה. אבל היה את השכל הזה. צדיקים ליבם ברשותם. הם יודעים לשלוט, הם יודעים להסתכל, הם יודעים להתבונן, הם לא יודעים להיות לחיצים, הם יודעים מה אני צריך לעשות, זה מה אני עושה. שכל העולם ידבר, אני נשאר אותו דבר. יעקב אבינו, יוצא לדרך, הוא יודע מה מול מה. הוא יודע מה מול מה. תראו, כשיעקב אבינו הגיע, וישכב במקום ההוא, מה הוא חולם, והנה סולם הוצא בארצה וראשו מגיע השמיים. מה הוא הבין? סולם הוצא בארצה, ראשו מגיע השמיים מבינים מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. למה עולים ויורדים? יש בזה כמה פירושים. עולים מלאכי ארץ ישראל, מלאכי חוץ לארץ ישראל, יורדים מלאכי חוץ לארץ. אבל יש פירוש במדרש, עולים ויורדים בו, מלאכי השרת היו יורדים. ידוע שיעקב אבינו הוא במרכבה, ארבע במרכבה, יש אברהם, יצחק, יעקב ודוד. הם רואים את הדמות שלו חקוקה במרכבה העליונה, יורדים למטה, רואים שזהו. עוד פעם עולים לבדוק. ביקשו מלאכי השרת להתקנא בו, רצו להזיק אותו, והנה השם ניצב עליו. הקדוש ברוך הוא שמר עליו, אמר להם, זוזו מפה, זה יעקב אבינו, שלא תהיה תתקרב אליו. יעקב אבינו, רבותיי, מגיע למדרגה כל כך גדולה של רוח הקודש, של נבואה, שהוא רואה מה יקרה בכל הדורות כולם. הוא ראה אותנו עכשיו, הוא ראה את הכל,
כל האינקוויזיציות והשואות והרדיפות והגירות, הכל הוא רע. והנה סולם מוצא בארצה וראשו מגיע השמיימה. אתה אולי מוצא בארצה, אתה אולי אדם נראה לעצמך פשוט, אבל תדע לך שראש המעשים שלך מגיעים לשמיים ואתה מזיז מהלכים בעולם במעשים שלך. וירא ויאמר מה נורא המקום הזה. אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. עכשיו תקשיבו טוב על מה שאני אומר. וירא ויאמר, אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. פה, זה המקום שהוא שכב שם, זה המקום שעליו עתיד לבנות בית המקדש. שם שכב יעקב אבינו. ככה הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה, גרם לו לישון שם. והוא ישן וראה את כל מה שראה. תשמעו מה הוא אומר, המחזה היה נורא, המחזה היה גדול. הנבואה הייתה גדולה, נו זכית לראות נבואה גדולה, תשמח. שמו אמר יעקב, מה נורא המקום הזה ואין זה כי אם בית אלוהים, איך כתוב שם? וירא ויאמר, איך כתוב שם? ואנוכי, אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. מה זה אכן יש לי במקום הזה ואנוכי לא ידעתי? אומר רשי, וואו, אמר יעקב, אימאלה, יש השם במקום הזה, זה מקום השראת שכינה. ואנוכי לא ידעתי, לא ידעתי שזה מקום קודש. אם הייתי יודע, לא הייתי שוכב כאן. מה? השם גרם לך לישן פה. השם השקיע לך את החמה לפני הזמן כדי שתישן פה. מה זה לא היית שוכב פה? תשמעו טוב, אומר יעקב אבינו, אני מוכן להפסיד את כל הנבואה. את כל המעלה, את כל הדרגות, את כל מה שאתה רוצה, הוא בלבד שלא יעבור על ההלכה אחת. אסור לישון במקום קודש. אם הייתי יודע, לא הייתי שוכב. זה שהשם השכיב אותי, זה השם השכיב, אבל אני הייתי יודע, לא הייתי שוכב פה. שימו לב רבותיי, יעקב אבינו אומר לעצמו, אני יודע לשים מה מול מה. כל ההשגות וכל מה שאתה רוצה לא שווה אם תעבור פעם אחת. עברת בשביל להשיג את זה על ההלכה ולו הקטנה ביותר בשולחן ערוך. אסור לישון פה, זה אדמת קודש. אבל איך ישנתי פה? כואב לו. אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. זה יעקב. זה הצדיקים, לא מוכרים רבותיי. לא מוכרים את עצמם, לא מוכרים את העקרונות שלהם, משום שום דבר שבא אפילו דברים מוכנים. לא! זה אסור? זה אסור. מוכן להקריב הכל למען הטוב, למען האמת, למען היושר, למען מה שצריך לעשות, אני מוכן לתת את הכל. לא מוכן לקבל דברים טובים על חשבון דברים לא נכונים שאני עושה. לעומת אחי וסב, להבדיל. מה מוכן? מוכן להקריב את הבכורה, את כל מה שיש לו, למען נזיד עדשים, הנאה של רגע. מצא את ההבדלים. יש אדם רבותיי שבעולם הזה מוכן למכור את כל מה שיש לו, בשביל להשיג הנאה של רגע. וזה הרשעים, זה חבריו של עשיו. יעקב אבינו מוכן לאבד הנאות עולם הזה ועולם הבא, אפילו השגות רוחניות, לא לעבור פעם אחת על ציווי השם. מה הפלא שאחד כזה השם עושה את כל רצונות? תגידו לי אתם. כזה נאמן, איפה ימצא השם? תגידו לי אתם. כזה ידיד נאמן, הקדוש ברוך הוא קורא לו ידיד. מה לידידי בביתי? השם קורא לו ידידי. מה? ידידי! כן, גם שלמה המלך נקרא ידידיה, שהיה ידיד השם. להתעלף, אבינו, רענו, אנחנו אומרים את זה קראת המזון, מה זה רענו? חבר שלנו. מה? כן, חבר. למען החי ורעי, אומרים חזל, אומר הקדוש ברוך הוא, למען החי ורעי, השם קורא את זה לעם ישראל, אתם רעים שלי. מה? אני שואל אותך שאלה, אם היום היה בא איזה מלך של מדינה, אין היום מלכים, אחד בדרגת מלך, אמר לך, מה שלומך ידידי וראי? היית מתעלף על המקום. אני ידידך. אני גר בדירה של עמידר. איך ידידך, איך יעך? איפה אני, איפה אתה? באתי לפה עם סוסית השנת 1700, שכח אותי. תגיד לי, אתה רציני? איפה? בורא עולם אומר לך, אתה רע, אתה אהוב, אתה חבר שלי. אני אוהב אותך. רבותיי יעקב אבינו, מה הפלא שהשם אוהב את הצדיקים? הם מוכנים למות בשבילו ולהקריב את כל חייהם למענו. זה לא פלא. עכשיו, פלא שצדיק הוא הודה וזיווה והדרה שלו. בואו נלך לאימהות, שלא יגידו שאנחנו שוביניסטים. בואו נדבר על נשים רגע. מי הייתה רחל? מה היא הייתה מוכנה להקריב למען הטוב?
כל חייה. רבותיי, חזל אומרים בבבא בתרא שיעקב אבינו, סליחה, לאה אמנו הייתה יושבת על פרשת דרכים ושומעת מהבריות שעוברות שתי בנים ליצחק ושתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן, שתי בנים לרבקה, שתי בנות ללבן, כן? לבן ורבקה הם אחים, שלא נתבלבל, כן? הגדולה לגדול והקטנה לקטן. מה זה אומר הגדולה לגדול? לה, למי? ללבן, לעשיו, והקטנה שזה רבקה, שזה רחל, ליעקב. במילים אחרות, מי תזכה בצדיק הגדול שקוראים לו יעקב אבינו? אכן, מי תיפול בפח הגדול ביותר בעולם של עשיו הרשע? לאה. והייתה לאה שואלת אותם, מה מעשיו של עשיו? היו אומרים לרשע, צד נשים מתחת יד בעליהם, גזלן, חמסן, רמאי, כל העבירות של העולם. טוב, ומה מעשיו של יעקב? היו אומרים לצדיק יסוד עולם, ישתב יושב ואוהלים, איש אמת, ייתן אמת ליעקב, פלא פלאות, שתי הפכים, אור וחושך, טוב ורע, מה שאת רוצה, זה שתי הפכים. והייתה לאה בוכה, עד שנשרו ריסי עיניה מרוב בכי, שלא תיפול בחלקו של עשיו. התפילה שלה התקבלה, השם עזר לה. ובזכות זה שאבא שלה רמאי, ככה ניצלה לאה. ואז מגיע אותו יעקב, יעקב אבינו מגיע לאותו איש רע מעלנים שקוראו לו לבן, ואומר לו, אבותך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. לבן כמובן עובד עליו, נותן לו את רעת לאה, אבל יעקב ידע שהוא שקרן, אז הוא עשה עם רחל תנאי. מה התנאי? תראי, אבא שלך שקרן, אפילו שאמרתי לו ברחל, בתך הקטנה, כל ההגדרות הכי ברורות, ועדיין אני מפחד שהוא ישקר אותי. אני רוצה לעשות בינינו תנאי. מה התנאי? כשאנחנו נבוא לחתונה, אני אגיד לך באוזן, מה הסיסמה? אם את תדעי להגיד לי את הסיסמה, אני יודע שזה את. אני אגיד לך עכשיו סיסמה. חינה. חלה, נידה, הדלקת הנר. זה גם אחד הסיבות שעושים חינה, שאנשים לא יודעים מה זה חינה. חינה, שמים לקלה פה חינה. אתם יודעים, חינה לא יורדת, זה נדבק, זה נהיה כתם. שזה לך חקוק בעצמות השלושה האלה. חלה, בנידה, והדלקת הנר. תשמרי על זה. כמו שגמרא אומרת, מסכת ברכות, שלושה בדקי מיטה או דבקי מיטה נבראו באישה. חלה נידה והדלקת הנר. ואם היא שומרת על זה, זה שומר עליה בחיים. ומתי היא נבחנת? בלידה. על 3 עבירות נשים מתות בשעת לידתן לשינה נזירות בנידה, ובחלה ובדלקת הנר. תשמרי על זה. להבין את זה. אז יעקב אומר לרבקה, לרחל, את זה באוזן. אוקיי. מגיע הלילה הגדול. ואל תחשבו רב דוב, מדובר פה על איזה אהבה ריקה שיעקב התאהב ברחל. זה אבות. אין אצלהם שום דבר גשמי, העולם הזה לא מדבר עליהם בכלל. כל כוונתם היא אחת, להביא 12 שבטי יזר ראש על יעקב. זהו זה, הוא יודע שזה רחל. ורחל יודעת שזו היא. לאה יודעת שהיא הולכת להוליד לעשיו את כל האלופים שלו. הולכת להוליד לעשיו את כל האלופים שלו, את כל הרשעים יצאו ממנה. טוב? אין בעיה. לבן לא מוכן לתת כמובן את רחל ראשונה, אז הוא תוחף את לאה ראשונה. הוא לוקח את הבגדים של הכלולות של רחל, והם נותנים שמלבישים את זה ללאה. אבל זה לא ילך, היא לא יודעת את הסימנים. אין מצב. יעקב אבינו סידר את עצמו יופי. אין לאן לברוח. היא לא יודעת את הסימנים, הוא יקלוט שזה לא יזרוק את החוצה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד מעניינת. יש לנו מושג מה זה מילה ויתור? אתם יודעים מה זה לוותר? לא לוותר על המנה שלך, לוותר אני יודע על איזה במבה שנתנו לך לתת לשני. לוותר, הרי אין דבר יותר גדול מזה. אישה עומדת להתחתן, היא רוצה את הבעל שלה, היא יודעת שהולכת להתחתן איתו. וזה לא סתם אישה שהולכת להתחתן כמו היום בדומיונות, אלא אישה שיודעת גם את המטרה, הולכת להביא 12 שבטי יה. כל כלל ישראל, כל השושרת בא ממנה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אבל אני אדבר אפילו לא על זה, לישה רגילה. היא כבר הכינו לה את הסמלה, והלבישו אותה, והיא אומרים לגברת, אנחנו מצטערים, אנחנו לוקחים את הבעל שאתה רוצה להתחתן את הבחור הזה, נותנים אותה להיט, תני לה בבקשה את הסמלה, תלבישי אותה, ותני לה לצאת לדרך.
יש למישהו מושג מה ההרגשה? תהרוג אותה יותר טוב. אז זה לקרוא את הבן אדם בפנים, הרי היא תקפוץ על השנייה והיא תקרא אותה. את תגעי לי בבעד שאני אקרא אותך. אין בעולם קנאה יותר מקנאה של נשים. אין יותר מזה. הכי טורף שיש. ורחל, לא רק שהיא מסכימה לזה, לא רק שהיא מסכימה לזה, אלא היא הולכת ומוסרת לאחותה את הסימנים. למה? כי היא אומרת, מה? יעקב ישאל אותה והיא לא תדע, אז היא תתבייש. מה, אחותי תתבייש? אין מצב. אז מה את מבטרת? שתיקח את הבעל שלי. רחל לא ידע שיעקב אבינו יצא שתי אחיות. היא לא ידע שהוא ייקח גם אותה. היא לא ידע. היא ידע שבזה היא ויתרה. והיא מויתרה, מי שיצא 12 שבטים זה יהיה מאחותה. ומי שיפול אצל לבן עכשיו זה היא, אצל סב איתי אשתו של הסב במקומה. וכל האלופים יצאו ממנה. ועם כל זה, מוכנה לבטר הכל רק שאחותי לא תתבייש. מישהו מבין רבותיי, מוכן לבטר על כל המעלות ועל הכל רק שאחותי לא תתבייש. מישהו מבין מה זה עניין של בושה, כמה הוא נורא? וכאן אני רוצה לגעת באיזה משהו, שאולי תחשיב שבגלל שאני דתי, אז אני לא אדבר עליו, ואני כן אדבר עליו, ודווקא בשיח חומרה אני אדבר עליו. לבייש? יהודי? אחד הדברים הכי נוראים של אדמות. המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. רחל לא בישה. היא לא עשתה כלום. מישהו אחר עשה. אבא שלה עשה. היא מה היא קשורה לזה? אבל גם כשבעקיפין אחותי תתבייש, אני לא מוכנה. מוכנה לוותר על כל המעלות, וליפול בכל הבורות, רק לא זה. ובזכותה הגאולה, בזכות רחל אימנו הגאולה, אומר המדרש שלה, עתיד לבוא כשחתו עם ישראל בעגל בעבודה זרה, והכניסו עבודה זרה לבית המקדש, כשהוא רצה להחריב את העולם. באו לפניו האבות הקדושים, האמהות הקדושות, באו לפניו משה, אהרון, אברהם, יצחק, כולם באו. לא עזר כלום. עד שרחל הגיעה, אמר לו, רבנו שלום, למה את כועס? אז שיכניסו לך בניך צרה לביתך, צרה, זה עוד אישה, כביכול צרה לביתך, הכניסו עבודה זרה, שזה נגדך. אני לא רק שהכנסתי צרתי לביתי, אלא מסרתי לה סימנים. מה אמר לך כשבחו לרחל? מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. איזה פעולתך? שמסרת סימנים לאחותך. ושבו בנים לגבולם. שמעתם? היא ניצחה במערכה. אני רוצה לומר משהו ששמעתי על אתמול. ואני רוצה להוקיע אותו מכל וכל, שאנשים לחשבו שאנחנו מדתים דברים תחת השטיח, אנחנו מעלים אותם מעל השטיח ולהראות שהם בושה וכלימה. שמעתי שאתמול איזה חייל הגיע לבני ברק, חרדי, והתקיפו אותו. אנשים שקוראים לעצמם חרדים. עכשיו, יש כאלה שמנסים להצדיק. מי שמצדיק, אין לו טיפת שכל. אני רוצה לומר לכם, מי שעשה את זה, אין לו שום קשר לתורה, שום, אין לו טיפת יראת שמיים, אין לו שום הבנה בעבודת השם, אין לו א' ב' בייסיק של תורה, אין לו. לא הבנתי. הוא הולך לצבא, הוא הולך להציל אותך, ואתה בז לו? על מה? מה? בגלל שהוא חרדי ואתה טוען שחרדים לא? לא הבנתי את השטויות הללו. מה זה הדברים האלה, רבותיי? אנחנו מוקיעים את זה מכל וכל, שאף אחד לא יחשוב שזה בא מבית ספרנו. תדעו לכם רבותיי, אני רוצה שתדעו, גם בתוך העולם החרדי, ואין בית שאין בו בית שימוש, גם בתוך העולם החרדי יש אנשים שלבושים כחרדים, כי במשפחה שלהם כך מתלבשים ולא מכירים אחרת, אבל ההתנהגות שלהם, אין שום קשר בינם לבין תורה. יש כאלה ביניהם, אפילו אני אומר לכם, בר מינן, אני לא רוצה להגיד לכם, הם עושים דברים שהשם מרחם, שום קשר בינם לבין תורה. יכולים לעשות את המעשים הכי נבזים והכי שפלים שיכולים להיות. אז אל תביא לי אותם בתור דוגמה. הנה ראיתי דתי. אני אשאל אתכם שאלה, אני אגיד לך, ראיתי רופא? ראיתי רופא שלא יודע לרפא. אני אומר לך, בכלל לא רופא. אבל יש לו בגדים של רופא. אוקיי. אתה רוצה ללבוש בגדים? אני אתן לך לנטע מישהו? מי שנטע אותו אני לא יודע. אני צריך לעשות לו השכבה אחרי זה. לא שייך לעשות לו גם מי שברך. פשוט ימות. אתה יודע להיות רופא? מה, לא מבין, בגדים? זה מה שעושה אותי. אם אני עכשיו לובש בגדים של שוטר, אני נהיה שוטר? תגידו לי יותר מזה, אני אשאל אתכם. מחבל עם מח שמו שיסרף הבטן של אמא שלו שהוציאה אותו. שיתפוצץ להם הקרס המלוכלכת הזו שיוצא משם הנבלות האלה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. המחבל הזה שבא באותו בוקר של שבת ולבשו בגדי חיילים. ואנשים קראו להם, הנה חיילים הגיעו. הוא חייל או מחבל? אני שואל. הוא מחבל. אבל הוא לובש בגדי חייל. אוקיי, תחפושת יפה. יש אנשים מחופשים לחרדים. תדעו לכם רבותיי, מי שלובש בגדי דתי ומחלל שם שמיים, זה העונש הכי חמור שיש בעולם. אין יותר חמור מזה.
אז אני רוצה להוקיע את אותם אנשים, ולהגיד לכולם ששומעים אותי שידעו להם. אין לנו קשר אליהם, אנחנו מוקיעים אותם, בזים להם, ואנחנו צועקים להם שיחזרו בתשובה. בושה וכלימה התנהגות כזו, כל הרבנים יצאו נגדם, זה חבורה של ארכה, פרחה. תפסו כאילו, תספר לי איך הם היו לבושים, זה מעניין את הסבתא שלי. היה להם פאות ארוכות, פאות קצרות, היה... זה מעניין את הסבתא. מי אתה? דבר איתי במעשים. אתה מתנהג כמו אחד שעובד את השם, אז אתה עובד את השם, לא אז אתה בחוץ. אבל הוא לבש! שילבש. מה, בפורים גם מלא אנשים לובשים מסריכה של, אני יודע מה, של גודזילה, אז מה הוא גודזילה? תרים את המסריכה, תראה בן אדם רגיל, מה אתה בבית תמוך? מסריכות אתה מספר לי? אנחנו לא קונים מסריכות. אנחנו אנשי אמת. מי שבאמת לומד תורה בחיים לא יעשה דברים כאלה. תסתכלו על גדולי ישראל, אתם פעם עושים דברים כאלה. יש אנשים כאלה שהולכים להפגנות. הוא לא בא להפגנה כי הוא רוצה באמת להפגין למען המטרה של ההפגנה. באים להפגין בשביל השבת. הוא תופס על זה טרם כדי לעשות פרובוקציות. הוא נהנה לזור כמובנים מה שוטרים. ראית מה דתיים עושים? מה הוא קשור אליי ריבונו של עולם? אין קשר. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת שבראש שלנו הדברים יהיו מסודרים נכון. ולהפסיק לקנות שטויות. תראה מה דתיים עשו, חמוד שלי. הם לא דתיים, אין להם יראת שמיים, אין להם שום קשר לתורה. אם אתה מדבר איתי על תורה, תורה לא מרשה לעשות מעשים כאלה בשום פנים ואופן, אדרבה, היו מרים את האיש הזה על הכתפיים ומנשקים אותו ואומרים לו אשריך. חס ושלום. לכן כל אחד ואחד מאיתנו ידע. כל דבר אני צריך לדעת מה מול מה. מה מול מה. רחל הייתה מוכנה לוותר על הכל בשביל שאחותה לא תתבזה. יעקב היה מוכן לוותר על כל הנבואות. בלבד שלא ישכב במקום שאסור ישכב. אנחנו צריכים לדעת מוכנים לוותר על כל דבר בשביל שלא תהיה פגיעה ולו הקטנה ביותר בכבודו של הבורא דבר. שום דבר. אפילו מדרגות רוחניות. לא מוכן. אם יהיה בזה פגיעה ולו הקטנה ביותר חס ושלום בפרומיל של הפרומיל בכבודו של הקדוש ברוך הוא חס ושלום בר מינן, אני לא רוצה את זה. לא רוצה. שום פנים ואופן. לכל מי שחס על הכבוד של הקדוש ברוך הוא, אשרה ואשר חלקו. הקדוש ברוך הוא ינסה ויגביע אותו. אבל איך אומר הזוהר הקדוש? בכל שלא חס על כבוד קונו רטוי לו. רטוי לו זה רצוי לו. שלא נברא. אז כל אחד מאיתנו ידע. אנחנו צריכים להיות חיילים של הקדוש ברוך הוא. ולדעת מה הכוח של הצדיקים, מה הכוח של לומדי התורה, מה הכוח שלך שאתה מקיים מצווה, לדעת שאתה גדול, כל אחד מאיתנו גדול במקומו הוא. אתה גדול וענק, תדע לך, אתה איש גדול, אתה חייל של השם, אתה בן של השם, השם מאמין בך. השם מאמין בך. תתפלל, תבקש, תקרא תהילים, תעשה מה שאתה יכול. עוד חייל לא ייפול. עוד חייל אחד לא ייפול. בותי 70 חיילים, ריבונו של עולם, בבטן שלי מתהפכת, ריבונו של עולם, 70 חיילים כבר הקרבנו. אי אפשר לאכול את זה כבר, אי אפשר להכיל את זה, אי אפשר, ריבונו של עולם. אנחנו מדברים על חיילים שנהרגו, כמה פצועים קשה. כמה פצועים בינוני, שבינוני זה יכול להיות גם בלי רגליים, וכל החיים הוא ככה. בלי ידיים. כמה החיים שלהם זהו. בשביל מי הם עושים את זה? בשבילנו. אתה לא תהיה מוכן לעשות בשבילו איזה תפילה שיחזור הביתה חי ושלם. מדברים עכשיו על הפסקת אש, מישהו יכול לחלום מה יצא מזה? אתמול ימח שמה ויאבד זכרם החיזבאללה האלה שהשם ייקח אותה מתחת לאדמה. ירו טיל של חצי טון. אמרו שזה שם עשה נזק בבסיס, תראו לכם חיילי חס ושלום שם חיילים. איך השם שומר עלו איזה ניסים? מה יהיה? רבותיי, מה יהיה הלאה? אנחנו לא יודעים מה יכול לקרות כל רגע. אתם יודעים איזה טילים יש להם שם עם מחשמם? טילים מדויקים ששם השם ירחם עם כאלה דברים נופלים על בניינים. שלא נדע. מה הכוח שלנו? אני שואל. אז אנחנו נפוצץ אותם, אבל בינתיים כמה טילים ירדו פה? מה, אתם יודעים מה? חס ושלום. מה אנחנו יכולים לעשות? ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עניך איננו. אתה לא צריך לדעת מה לעשות. סתכל עליו. רגע אחד הוא מאבד את כולם מן העולם. רגע אחד. לו עמי שומע לי, ישראל בדרכה ילך הוא כמעט אויבי מכניע, בשנייה אני מעלים את כולם, שנייה. אתם יודעים, אני כל הזמן אמרתי לכם שאני מצפה ומייחל ואני בטוח שברור עולם ייתן לארדואן מכה שהוא לא חלם עליה, בגלל שהוא צורר ישראל. אתם זוכרים שאמרתי את זה? כל הזמן אני אומר את זה, אני ממשיך להגיד את זה. הרשע הזה כופר בטובתו של חברו, אני שזה כפוי טובה. ושמעתי שיש שם עכשיו סופות נוראות, בתים עפים, הם מקבלים פצצות. ואני אמרתי להם, זה רק הפרומו. תחכו. תשמעו מה שאני אמרתי. בזה אני לא מפחד להגיד. אני אומר לכם, ברור לי. כי זה מה שהתורה אומרת. התורה אומרת, משיב רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו. האיש הזה, המדינה הזאת, תקבל פצצות שלא חלמה. אנחנו לא צריכים להתעסק. ברור העולם. הוא יתבע את עלבוננו ואת נקמתנו.
וכשהוא עושה את זה, הוא עושה את זה הכי טוב. וואו, וואו. אתם יודעים, מאיתני הטבע, 3 שניות השם מפרק עולם. 3 שניות. רעידת אדמה קטנה, אתם זוכרים כמה הרוגים היו? איפה זה היה בפעם האחרונה שזה? כמה זה? כמה? 300,000? כמה? אה? איפה זה היה? בסוריה? טורקיה. לא, האחרונה איזה טורקיה. האחרונה עכשיו היה בסוריה, שבניינים נפלו, אנשים נקברו שם, היו שם כמה חודשים לטפל בזה. לא, לפני זה. לא משנה, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא צריך את העזרה שלנו לתת לו עצות, ואני אומר לכם, שנייה אחת, סולם ריכטר קצת גבוה, אין אף אחד. מה זה פרס? רבותיי, האדמה קצת עושה, אין פרס. עוד קצת, עוד אחד עליו. לא תימן ולא, מי זה תימן? מה יזרקו עלינו? ג'חנון. זה משוגעים לגמרי. רבותיי, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. לא מפחדים ממנו. כשאנחנו נעבוד ונתפלל ונעבוד ביחד, בשילוב ידיים מה שנקרא, בידיים שלובות, כתף אל כתף, ונתפלל ונרגיש שאנחנו בשדה הקרב. שזה אחים שלנו. בצפון ובדרום, יהודים לא בבית, גורשו מבתיהם, רבותיי, איזה איסורים לחיות בלי פרטיות. בתוך אנשים אומרים, הוא בבית מלון, איזה בית מלון, בית גיהנום, רוצה לחזור הביתה. מי לא רוצה להיות בבית שלו? כמה צריכים להתפלל? להתפלל ולהתפלל ולהתפלל ולהתאמץ וללמוד תורה ולמלא את הזמן שלנו בתורה ויראת שמיים ובחסד, ובעזרת השם בורא עולם ודאי יראה את זה. יעשה עמנו ניסים ונפלאות בעזרת השם יתברך, כמו שעשה לאבותינו בימי חנוכה עוד מעט הקרבים עלינו, כמו שעשה איתם ניסים ונפלאות בימים האלה בזמן הזה, כן יעשה עמנו, נראה בעזרת השם בקרוב עם הפלתן של שונאי ישראל והצלחתם של כל עם ישראל, אמן כן יהי רצון.